שלום חברים, היום נלמד על שברים פשוטים ושיטת הפיצות. למה קראתי לזה שיטת הפיצות? מיד תגלו, אחרי הפתיח. אז בואו נדבר קצת על שבר פשוט. שבר פשוט זה שבר שגדול מ-0 וקטן מ-1. זה ההגדרה שלו. כל שבר פשוט מורכב ממונה ומכנה. המונה הוא החלק העליון של השבר, והמכנה זה החלק התחתון. לחלק הירוק הזה, לפס הירוק, אנחנו קוראים קו השבר. אז מה הקשר לפיצות? שימו לב, המכנה זה כמו מספר החתיכות של הפיצה במגש שלם. למשל, במגש רגיל אנחנו רגילים שיש 8 משולשים. ולכן, במקרה הזה המכנה הוא 8. המונה לעומת זאת, זה מספר החתיכות של הפיצה שבידי, או מספר חתיכות הפיצה שאכלתי. למשל, אם מתוך המגש שציירתי אכלתי 2 משולשים של פיצה, שזה 2 חתיכות, אני יכול לרשום במונה 2, כי אכלתי 2 חתיכות של פיצה מתוך 8 חתיכות שבמגש. למה פיצות? כי פיצה זה המאכל האהוב עליי. בואו נראה תרגיל נוסף. אכלתי 3 משולשי פיצה מהפיצה שלפניכם. איזה חלק אכלתי? אז כמובן שכדי לרשום את החלק שאכלתי, אני צריך לרשום כמה חתיכות אכלתי מתוך כמה חתיכות המרכיבות את הפיצה כולה. אז ידוע לי שאכלתי 3 משולשי פיצה, ולכן זה המונה. למי שלא יודע, המילה מונה זה סופר. אנחנו סופרים את מה שאכלנו. וכאשר ביקשתי מהפיצה שלפניכם, בואו נספור כמה חתיכות היא מכילה. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 חתיכות. ולכן 3 המשולשים שאכלתי הם מתוך 11 משולשים. אז שימו לב, 3 מתוך 11 זה החלק שאכלתי מכל המגש. 3 מתוך 11. שימו לב שכל שבר, כפי שאמרתי, הוא גדול מ-0 וקטן מ-1. מה זה 1? 1 זה המגש השלם. אם הייתי אוכל 11 משולשים מתוך ה-11 המרכיבים את הפיצה כולה, אז אכלתי את כל המגש וזהו השלם. דבר נוסף, שימו לב שבשבר פשוט, אנחנו מגדירים אותו כפשוט כאשר המונה, שזה החלק העליון, קטן מהמכנה. בואו נראה דוגמה נוספת. מהפיצה שלפניכם אכלתי 4 משולשים. איזה חלק מהפיצה אכלתי? אז כמובן, מאחר ולא אכלתי את כל המגש, אני צריך לספור כמה חתיכות יש בכלל במגש עצמו, ואת החלק שאכלתי מתוכם. מספר חתיכות הפיצה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 משולשים, שזה המכנה, כי זה המגש כולו. מספר החתיכות שאכלתי, לפי השאלה, הוא 4, ולכן אכלתי 4 משולשים מתוך 7 שבמגש כולו. אפשר לקרוא לשבר הזה גם 4 שביעיות. שימו לב לשאלה הבאה. מהפיצה שלפניכם אכלתי 4 משולשים. איזה חלק מהפיצה השארתי? שימו לב שהמילה השארתי מודגשת. כעת זה שונה ממה שראינו מקודם. זה לא החלק שאכלתי, אלא מה שהשארתי. בואו תחילה נחשוב איזה חלק אכלתי. אז אכלתי 4 משולשים, שזה המונה, מתוך, בואו נספור כמה יש במגש. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12
במקרה הזה מרובעים. אז 4 מתוך 12 מרובעים. זה החלק אבל שאכלתי. השאלה הנשאלת היא איזה חלק השארתי. ולכן אני יודע שמתוך 12 המרובעים אכלתי 4, ולכן נותרו לי 8 מרובעים מתוך ה-12. וזה החלק שהשארתי. אז שימו לב חברים, זהו הבסיס להבנת שברים פשוטים. שיטת הפיצה תמיד עוזרת לי לחשב את הכמות הנדרשת. בסרטון הבא אתם תכירו סוגים נוספים של שברים, שבר מדומה ושבר מעורב. אז נתראה בסרטון הבא, ושיהיה לכם אחלה יום.